ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. פרשת השבוע, מיד אחרי עשרת הדיברות, אז הפרשה מתחילה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. מתחיל כי תקנה עבד עברי, אבל בהמשך הפרשה, כל העניינים של דיני נזיקין, דיני ממונות, המסכתות, בבא קמא, בבא מציעא, בבא בתרא, כתוב פה. בבא קמא מתחילה בארבעה אבות נזיקין, שור, בור, עבעה, עבער. כל הדברים האלה, מה זה עבער? כי תצא אש ומצע קוצים, בני חל גדיש או הקמה, שור, כי ייגח איש שור, כי יפתח איש בור, כי יכרה איש בור. דיני נזיקין, מזיק, אחד מזיק את השני, מה הדין? רבא מציע, דיני נציות, זה דיני טעינה שצריך לעבוד, ריבית של פרשת השבוע, כסף תלווה את עמי, לא תיתן עליו נשך, לא תסימון עליו נשך, לא תהיה לו כנושה, זה דיני, דיני ממונות. אחרי שהתורה, קיבלנו את עשרת הדיברות, ומשה רבנו הוריד את הלוחות השניות ביום הכיפורים, ואז הם רצו ללכת ולבנות משכן, רצו לבנות כמו שרש"י מביא בפרשת ויקהל. לפני כן, משה רבנו הולך לצוות את עם ישראל, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. לפני שאתם הולכים לבנות משכן, תדע לך, יש משפטים. יש דיני ממונות. כשבן אדם רוצה לתרום תרומה, תתרום. מצוין, כל נדיב לב, תתרום. אבל שיהיה במשפט, שיהיה בצדק וביושר. לא החוכמה היא שבן אדם ייקח ויגיד כן, בוודאי, אני צדיק גדול, נותן. תיתן משלך, צדק משלך ותן לו. אבל אל תיתן על חשבון השני. תרמה את השני ותיתן צדקה. זה אוי לו לזה שנהפך סנגורו קטגורו. זה בשביל זה קודם כל משפטים, אחר כך תרומה. פרשת שנה, שבת הבאה פרשת תרומה. משפטים, תרומה. משפט, קודם כל צריך שיהיה משפט. משפטים, אחר כך תרומה. רואים בכיפור, תורמים לך 100,000 שקל, וגם אכלו לעשות קבנים קטנים. לא, אנחנו פה, לא שם. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אתם יודעים, בזוהר הקדוש, בפרשת השבוע, הזוהר הקדוש מספר על רבי יוסי ורבי חייא. רבי יוסי היה הולך בו, רבי יוסי ורבי חייא היו הולכים. רבי יוסי כנראה היה קצת מאחר, אז הלך קודם רבי חייא, ורבי יוסי פתאום פגש את רבי חייא, אומר לו, רבי יוסי אומר לרבי חייא, או רבי חייא, טוב שאני פוגש אותך. אומר לו, למה, מה קרה? אמר לו, יש איזה זקן אחד, לא יודע, נטפל אליי, אלא שגע אותי, אומר לו כל מיני דברים משונים, בשפת סתרים, סתם דברי בטלה. עכשיו אני אדבר איתך, אני פגשתי אותך, אני אדבר איתך דברי תורה. אמר לו, מי זה הזקן הזה? מה הוא אמר לך? אז הוא אמר לו, אמר לי ככה, איזה משפט כזה, לא מובן, מה הוא רצה ממני? ובתוך כדי כך, בא אותו זקן. התחיל לדבר איתם, ואותו זקן היה סבא דמשפטים. זה היה, כאילו, סבא דמשפטים, אומרים שזה היה בכלל התלבש בדמות זקן, אבל זה היה מישהו מלמעלה, לא אולי הנביא, לא יודע מי, אבל בא וגילה להם סתרי תורה, בא וגילה להם סודי סודות, וזה נקרא הסבא דמשפטים. הסבא דמשפטים זה הזוהר על פרשת משפטים, כל מה שההוא סבא, ככה קוראים לו בלשון כבוד, ההוא סבא, כל מה שגילה להם סתרי תורה, כל מיני סודות שאותו סבא גילה להם, זה כתוב בפרשת השבוע בסבא דמשפטים. רק הסבא, אותו אדם, בהתחלה אמר לו כל מיני משפטים כאלה שהוא לא יבין אותם, אמר לו דברים שהם ברמז, אחר כך הוא פירש לו מה הוא רצה להגיד לו. ואז הוא ככה נרתע לאחוריו, רבי יוסי חשב שזה סתם בן אדם בטלן, אחר כך כיבד אותו. הסבא דמשפטים בפרשת השבוע אומר, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אילן סדרי דגלגוליה, אלה סדר הגלגולים שהקדוש ברוך הוא שם לפניהם. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, יש גלגולים. ואז הזוהר הקדוש אומר, ממש דברים גדולים, על סדר הגלגולים שיש. גם הבן אדם צריך להיזהר, כי יש דברים שהם גלגולי נשמות, שבן אדם בא להתגלגל והוא צריך לתקן את מה שהוא עשה. אז זה כל מיני דברים שיש, בן אדם שמת בלי בנים,
כל מיני, אחר כך נולדים ילדים, צריך לייבם, וכן על זה הדרך, יש. הזוהר מעריך בזה הרבה בפרשת השבוע. אבל זה עניין סדרי דגלגוליה. למה אני אומר את זה? יש בחור בישיבה, אצלנו, איפה שאני מלמד באשדוד, שהוא סיפר את הסיפור הזה. הוא בחור בן 14-15 ככה. לפני כמה שנים, כשהוא עדיין היה בתלמוד תורה, כתבה, בזין, היה לו חבר, השם ישמור רק על שונאי ישראל, החבר הזה חלה במחלה הקשה, תקופת השנה נפטר. ילד נפטר. אני מכיר גם את המשפחה שהילד הזה, כי אח של הילד הזה שנפטר, שיבדל לחיים טובים, גם כן לומד אצלי בשיעור, בישיבה, אני מלמד אותו. אחד ככה בשיעור גדול, והשני, זה שהיה חבר שלו, לומד בשיעור קטן יותר. אותו הילד, זה שמספר את הסיפור, הוא אומר אחרי בערך 30 יום, חודש, הוא חולם שהוא ראה את החבר שלו שכבר נפטר. והחבר הזה שנפטר אומר לו, אתה סולח לי על הבקבוק? כך הוא אמר לו, אתה סולח לי על הבקבוק שאני... הוא ילד, כתבה זין, הוא באדם, הוא התעורר. מוזר לו שהוא רואה מישהו שכבר נפטר, הם היו חברים טובים. אז הוא בא לספר לאמא שלו, אמא, תדע, חלמתי על הילד הזה. והוא אמר לי בחלום, ככה וככה. אז היא אמרה לו, היית צריך להגיד לו, כן, אני סולח לך. אז היא אמרה לו, טוב, תגיד עכשיו בבוקר, אני סולח לך, סליחה גמורה. אחרי כמה ימים, הוא בא אליו עוד הפעם. ואמר לו, אתה סולח לי על הבקבוק? אז סיפר את זה שוב פעם לאמא שלו. ואז היא אמרה לו, תגיד לי, מה היה? היה איזה משהו עם בקבוק שקשור אליכם? אז הוא אמר לה, שהוא זוכר שהם היו פעם בכיתה, והוא לקח לו בקבוק שהיה שייך לו, זה הילד שנפטר, והוא כנראה לא יחזיר לו את הבקבוק הזה, אבל זה כמה גרושים, כמה שקלים. הם צלצלו לאבא של הילד שנפטר, ואמרו לו, תראה, זה העניין של כמה שקלים, אבל הנשמה רוצה סליחה. הוא בא ונתן להם כמה, 5-6 שקלים, אבל זהו. ומאז הנשמה לא באה אל המועד ונעוד יותר. אבל זה אילן סדרי דגלגוליה. היה בירושלים, הרב זילברשטיין מספר את זה בספר שלו, רב מוישה סלוביצ'יק גילה שבחצר של הבית שלו, פתאום, מאיזשהו מקום, נכנסה תרנגולת, כל יום מטילה ביצה. כל יום התרנגולת מטילה ביצה. של מי התרנגולת? מאיפה היא באה? הוא לא יודע שום דבר, הוא ירושלים. הוא תמיד חכם. אז הוא בדק בספר, בפנקס ההלוואות שלו, והוא ראה שיש באמת יהודי אחד שנפטר, והוא חייב לו סכום של כסף. וכנראה לא החזירו לו את הסכום. למחרת, כשהתרנגולת באה, אז הוא הלך אליה, והוא אמר לה, אם את בת בשביל החוב שפלוני בן פלוני חייב לי, אני מוחל, מחו לך. 3 פעמים, אומר שמעולם הוא לא ראה יותר את התרנגולת, זהו. התרנגולת נעלמה. יש, אדם צריך לדעת להיזהר במה שהוא לא עושה. אילן סדרי דגלגוליה. יש, המראה אומרת מסכת בבא מציעא, שאדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה. זה רבי יצחק אומר. מה זה משנה? אדם הולך בדרך, רואה שקל. או 5 שקל, ירים, הרי אלו שלו. למה הרי אלו שלו? אומרת הגמרא, כיוון שמן הסתם, אותו בן אדם שנפל לו, הוא עשוי הרי למשמש בכיסו בכל שעה, אז הוא, רגע, היה לי פה 5 שקלים, איפה הם? טוב, יאללה, כפרה. אז כשאתה מצאת, אז כבר זהו. אז הוא כבר התייאש, הרי אלו שלו. מה יהיה? אם בן אדם היום ילך ברחוב, ימצא שקל. אבל באמת, זה חשוב לבן אדם שקל שכל הזמן הוא ממשמש בכיס לראות שקל נמצא? לא נמצא, שקל נמצא? לא נמצא. זה לא כל כך חשוב. נו, אז אם הבן אדם לא יתייאש, אז אסור לי לקחת את זה. אז אסור לי לקחת את זה. זה ייאוש, רגע. זה ייאוש שלא מדי. זה ייאוש, לא, לא.
זה ייאוש שלא מידע, זה פשוט ככה, עכשיו דוד חננה. זה לכאורה. זה ייאוש שלא מידע. זה לכאורה. לא נכון. כי האדם ידע מוכן. לא נכון. מוכן בתחילה. לא נכון. לא נכון. אני לא יודע שזה נראה לי. קשה. לא נכון. לא נכון, אבל זה המציאות, הדין בין אמת. אבל זה קשה, אדם מוכן, מה? זה לא יעזור שתמחל, זה נקרא בלשון חז"ל, ייאוש שלא מידע. אדם שמוכן לא עוזר? שלא מידע. הוא התייאש, אבל הוא לא יודע שחסר לו השקל. עכשיו דוגמה, יש לך שקל בכיס, כן? ועבד לך. אתה שוכח, אתה מתייאש ממנו, אבל זה שלא מידע. אבל אתה מוכן או לא מוכן? הכול, ברור. אתה מוכן, לא אמרנו. אבל זה לא מידע. לא שכח דע, אתה מתחילה מוכן אם יפול לך. בכל אופן, יש לזה... אנחנו נמשיך. אחרי השיעור. אחרי השיעור. בכל אופן, זה אמת. ייאוש שלא מדעת, לא אוהב ייאוש, ייאוש שלא מדעת, זאת אומרת שכשהשקל נפל לו, הוא לא שם לב. אתה בעשר מצאת את השקל, אותו בן אדם עדיין לא התייאש. הוא בעשר ועשרה שם לב שזה נפל, הוא אומר טוב, יאללה, כפרה. אבל כשאתה מצאת וזה הגיע אליך, לרשותך, זה עדיין היה לפני שהוא התייאש. זה נקרא ייאוש, הוא התייאש. אבל שלא מדעת. זאת אומרת, כשאתה מצאת את זה, זה עדיין לא היה בדעתו. זה הגיע אליך לפני שהוא התייאש. אחר כך הוא התייאש, זה נקרא ייאוש שלא מדעת. ייאוש שלא מדעת, לא אוהב ייאוש. אז שאלו את החזון איש, נו, אז אם ייאוש שלא מדעת, לא אוהב ייאוש. אז יוצא שאם אדם היום הולך ברחוב, מוצא שקל, אז שלא ייקח את השקל הזה. למה? כי הרי כל הסיבה שמותר לקחת את השקל, זה רק בגלל שהאדם עשוי למשמש בכיסאו בכל שעה, וכך שקל הרי זה כבר לא כל כך חשוב שהוא כל הזמן יבדוק אם זה נמצא או לא. אז יכול להיות שכשזה נפל הוא לא ידע, ואני מצאתי את זה בזמן שעדיין הוא לא ידע, אז אסור לי לקחת. אז הוא אמר לא, לא, תיקח. למה? אז הוא אמר, הוא הביא את הזוהר. הזוהר אומר אילם סדרי דגלגוליה. זאת אומרת, יכול להיות שאותו אדם בגלגול הקודם הוא היה חייב לך שקל, היה חייב לך שקל. עכשיו, אם אותו אדם היה שם לב שנפל לו השקל, וכשאתה מצאת את זה, אז זה כבר היה אחרי שהוא התייאש, אז זה לא נקרא שהוא יחזיר לך, כי זה כבר הפקר, זהו, הוא התייאש. אז הקדוש ברוך הוא סיבב שאתה תמצא את השקל לפני שהוא התייאש. זאת אומרת שמן הדין זה עדיין שלו, ואתה מצאת את זה, אז ככה הקדוש ברוך הוא סיבב שהוא יחזיר לך את זה. אז אילן סדרי דגלגוליה, הקדוש ברוך הוא מסדר את הגלגולים האלו בצורה כזאת שהוא יחזיר לך את הכסף. איך? אבל הוא לא יודע בכלל שהוא חייב לך. נכון, אבל הוא עשה תשובה שלמה והקדוש ברוך הוא יסדר את העניינים. זה אדם, המשנה ברורה מביא בהלכות יום הכיפורים, שאדם שעושה תשובה שלמה, גם אם הוא פעם גזל והוא לא יודע למי, הקדוש ברוך הוא ייתן בליבו של אותו נגזל שימחה לך מחילה שלמה. אבל אני לא יודע, אני רוצה להחזיר לכל מי שלקחתי ממנו פעם בטעות, בכוונה, שלא בכוונה, אבל אני לא יודע למי. אומר המשנה ברורה, אם אתה באמת תעשה תשובה שלמה, הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. אתה תעשה את מה שמוטל עליך, הקדוש ברוך הוא יעשה את מה שמוטל עליו. אבל בכל אופן, שבן אדם משתדל להיות ישר. בעיר הגולה, בחושן משפט, בסימן שמ"ח, אומר תראו איזה פלא. שם הוא מדבר על טעות של גוי. גוי שטעה, נתן לי נגיד 100 שקל, והוא חשב שהוא הביא לי 50 שקל, והוא לא ישים לב. אני יכול עכשיו להחזיר לו עודף לפי 50 שקל, הוא לא, מה? נתן לי 50 שקל, מה אתה רוצה? הוא כזה עפיפון הראש שלו, לא שם לב. מצד הדין, טעות הגוי, אם הוא לא יודע, טעות הגוי, מותר, במקום שאין חילול השם. אם הוא יודע, הוא יוותר לך. טעות הגוי, מותר, ובלבד שלא יוודע לו, כי אין חילול השם. ויש אומרים שאסור להטעותו, אלא אם טעה מעצמו מותר. אבל אומר כאן באר הגולה, אומר, ואני כותב זאת לדורות, שראיתי רבים גדלו והעשירו מטעות שיטעו את הגויים, ולא הצליחו. וירדו נכסיהם לטמיון, ולא הניחו אחריהם ברכה. ובספר חסידים כתב, רבים אשר קידשו השם, והחזירו טעויות של הגויים בדבר חשוב,
גדלו והעשירו והצליחו והניחו יתרם לעולליהם. תראה, אדם יכל מזה, יכל לעבוד על הגוי, לעשות עליו איזה קומבינה, לפלח לו כסף, הגוי טעה, בעיה שלו, החזיר לעודף יותר. הוא אומר, היו הרבה חכמים כאלה במלכאות שחשבו שהם יהיו עשירים מדברים כאלה, כן? ומה שנשאר, מה בסוף? קברם בתמו לעולם. אל תקרא קרבם בתמו לעולם, הקבר שלהם בזה. לא ישאירו כלום. וכאלה שקידשו את השם והחזירו, והעשירו והצליחו. על אחת כמה וכמה, אדם צריך להיזהר שזה יהודי מול יהודי. שלא, חס ושלום, יגיד טוב, לא, שם לב, או... זה, אדם צריך להיזהר. טוב. והמצווה הראשונה כבר, כי תקנה עבד עברי. שש שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם. ואחרי שש שנים, אם הוא לא רוצה לצאת, טוב. והגישו אדוניו אל הדלת, או אל ה... ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, ועבדו לעולם. למה רוצאים את האוזן? אמר רבן יוחנן בן זכאי, אוזן ששמעה על הר סיני, לא תגנוב, והלך וגנב, תרצה, תרצה לו את האוזן. למה רוצים לו את האוזן? למה הוא גנב באוזן? מה מסכנה האוזן? זה שאלה אחת. שאלה שנייה, בסדר, אתה אומר, אוזן ששמעה, למה שמעים פה? פה חותכים, פה רוצים לו, עושים לו כמו עגיל. אבל לא עגיל, ככה משהו כמו מקדח עשר, לא יודע איזה מקדח. מה הגודל הכי גדול? יש היום את הקושן בסרטון מדרגל. יש קושן באפריקה. עם התירה באוזן. סביב תמות כאלה. טוב, אלה משוגעים. בזמן התורה, שיהודי ילך ככה, זה ביזיון. זה בושה. זה ביזיון, ורק אוזן אחת. האוזן השנייה משאירים לו שלמה. אבל למה משאירים לו? למה רק פה? למה בחלק הרך? הוא שומע, שומעים בחור של האוזן. הוא שומע, לא תגנוב, בחור. אם זה יכול לשמוע. בחור אי אפשר. אז טוב, אז תגיד, למעלה תעשה לו איזה חור גדול. אבל אם זה יכול לשמוע. ככה שואל השפת אמת. אומר השפת אמת, והוא אומר שזה התחדש לו בגלל מעשה שהיה איתו. אומר שכשהוא היה ילד, אז הוא היה אצל הרבי מקוצק. והרבי מקוצק, היה איזה גניבה שם בבית, שגנבו לאדמו"ר מהבית שלו משהו. ואז בני הבית דיברו על הגניבה, שזה גנבו וזה, ומה גנבו? וכשהאדמו"ר שמע שגנבו, אז הוא אמר ככה, מה? מישהו גנב? איך ייתכן? אבל התורה אמרה לו תגנוב! אז השפת אמת אמר, אני הייתי ילד, אבל עוד שנים אחרי זה הדהד לי באוזניים, איך אפשר לגנוב? התורה אמרה לו תגנוב! לא יכלתי להבין את זה. אז הוא אומר, אם אני שמעתי את הרבי מקוצק, כשהוא היה כבר מבוגר, שמעתי אותו ככה, ועוד שנים זה ידהד לי באוזניים, איך אפשר לגנוב? אומר, הגנב הזה, שהוא שמע בהר סיני, לא תגנוב! אז איך זה לא מהדהד לו באוזניים? לי זה מהדהד באוזניים, שמעתי מהאדמו"ר. הוא שמע בהר סיני, מה, לא מהדהד לו באוזניים? אומר, אתה יודע למה לא מהדהד לו באוזניים? כי אחרי זה הוא שמע שטויות באוזניים, והוא טימא את האוזניים שלו בשטויות. אז בשביל זה, זה כמו שמן, כל מה, אתה מכניס מים, יוצא שמן, כוס מלאה שמן, תכניס מים, השמן נשפך החוצה, ובסופו של דבר הכל מלא מים. נו, הגמרא אומרת במסכת כתובות, למדו את זה עכשיו אלה שלומדים את דף היומי, הגמרא אומרת בדף ה', למה אתה נדבר רבי ישמעאל, למה נברא את האוזן, העלייה שהיא רכה, שאם אדם ישמע דבר שאינו הגון, אז שיסתום את זה בה עם האוזן שלו, יסתום את זה עם החלק הרך. ואז ככה יוכל לסתום ולא לשמוע. אז הוא אומר, אתה יודע איפה הבעיה מתחילה? אתה שומע איפה הבעיה מתחילה. נכון, שמעת, אבל לא תגנוב. נו, למה זה לא ידהד לך באוזניים? כי שמעת שטויות. נו, שמעת שטויות, אבל אתה יודע מה אתה צריך לעשות כששומעים שטויות? תסתום עם החלק הרך. למה לא סתמת? לא סתמת, בשביל זה תרצה. לא סתמת, בשביל זה לא ידהד לך באוזניים, לא תגנוב. בשביל זה גנבת, בשביל זה מידה כנגד מידה, צריך להרצה. בשביל זה רוצים לו את האוזן במרצע, לעבודו לעולם. אבל למה דווקא אם הוא רוצה להישאר? שיגתה לו איך שהוא קנה אותו. מצוין שאלת. למה דווקא אם הוא רוצה להישאר? נכון. שאלה מתבקשת, מה יודע? יש צורך לו. רגע, אז צריך... צריך להיות צורך מיד, כשהוא נגנב, כשהוא נמכר לעבד. כשהוא נמכר לעבד, אז טוב. אני יכול להגיד, שלמה המלך אומר,
לא יבוזו לגנב כי יגנוב, למלות נפשו כי ירעב. אין לו או גונב או גנב או מוכר עצמו. אין לו כסף. אז טוב. אבל אחרי שש שנים, אתה כבר חופשי. זהו, אתה לא צריך להישאר. נו, עכשיו למה? אז עכשיו למה אתה נשאר? עכשיו, זה אתה נשאר. עכשיו, צריך מגיע לך למפרע. עכשיו, מגיע לך למפרע. יש בהמשך הפרשה כתוב, זובח לאלוהים יחורם, בלתי להשם לבדו, וגר לא תונה, ולא תלחצן. ירד הממצאים. יש, האריזה אומר שכשבן אדם נודר לשם השם, נודר קורבן, כמקריבים קורבן, זובח לאלוהים יחורם, בלתי להשם לבדו. פשט הפסוק, שלא לזבוח לעבודה זרה. האלוהים זה שם חול, שם, זה חול. בלתי להשם לבדו, רק להשם תקריב קורבן. אבל האריזה אומר, זובח לאלוהים יחורם, לא להקריב קורבן לשם אלוקים, כי זה מידת הדין, רק בלתי להשם לבדו. רק לשם י' כ' ו' כ', שזה מידת הרחמים. אז אם ככה תשאל, רגע, אבל קראנו בפרשה הקודמת, ואני אקח יתרו, חותן משה עולה וזבחים, לאלוקים. שם כתוב, שיתרו הקריב קורבן, ויקח יתרו חותן משה עולה וזבחים לאלוהים. נו, אז איך יכול להיות? מיד הפסוק ממשיך. וגר לא תונה ולא תלחצן. אל תשאל שאלות. יתרו היה גר. אל תשאל, אל תצער אותו. עשה טוב, גם ברוך יהיה. וגר לא תונה. נכון, צודק. זובח לאלוהים יחורם, מפי להשם לבדו. אבל יתרו גר עשה. וגר לא תונה, אל תלחץ את הגר. ספר החינוך אומר, גר זה לא רק במובן הרגיל, מה שאנחנו אומרים, מי שהתגייר, אומר גם אדם שהוא נמצא מחוץ למקומו, מגיע לפה איזה מישהו שמעיר אחרת, או מארץ אחרת, תראה שהוא ככה עזר לו, הוא לא כל כך זה, זה ואהבתם את הגר, יש לך מצוות עשה ואהבתם את הגר. לא תושב. לא, בגלל תושב, בגלל תושב זה מי שקיבל על עצמו שלנו תקודת לנוער. זה גר, יש לך מצווה לאהוב אותו. וכמה חכמים הקפידו בדברים שבן אדם לחברו. אני אסיים. עושים גרים גרים? היה מי שקיבל על עצמו באמת מצוות. היה בזמן, שלמה זלמן אוירבך, שלמה זלמן אוירבך, הבן שלו, הבברום אוירבך, הוא רב בטבריה. הוא הרב שם, אב בדין בטבריה. חמיב, כאילו אבא של אשתו של הרב רב אוירבך, זה היה הרב ורנר. הרב ורנר היה הרב האשכנזי הקודם של טבריה. אז רב שלמה זלמן אוירבך והרב ורנר מחותנים. בחתונה, כשהם הגיעו, אז כנראה כשהתחילו להגיש שם את האוכל, הדגים שם ממש היו יותר גרוע מהקסדה הסלע של הבנו. משהו, זה היה נורא מהיום. ואיך ששם לב לזה, שלום זלמן אוירבך שם לב לזה, אז הוא הלך ישר לבעל האולם, אמר לו, אל תדאג, אני משלם לך גם את החצי שלי, גם את החצי שבא את הזה. כאילו... הכל כזה, אל תדאג, הם היו הרי צריכים להתחלק, חצי חצי, חצי עלי, חצי עליו. אני משלם לך גם את החצי שלו, אל תדאג, לא קרה כלום, קורה, אוכל מתקלקל, אז... כשבעל האולם שמע את זה, אז הוא התחיל לצחוק. אומר לו, הרב, למה אתה קורא, למה אתה צוחק? אומר לו, כי דקה לפניך, היה פה הרב ורנר, והוא אומר לי, אל תדאג, אני משלם הכל, גם את החצי שלו אני משלם. זה גדולי ישראל, הוא ירו את פעם אחת, בא לעלות לבית. הוא בא לעלות, אז תלמיד שלימה אותו, הוא רואה שהרב יורד. חכה כמה דקות, עולה, עוד פעם יורד. וככה אין דין דינו כזה, עולה יורד, עולה יורד. אז הוא ניגש אליו, אומר לו, הרב, למה הרב לא עולה? אז הוא אמר לו, למעלה יש את העוזרת, עוזרת אלמנה, שהיא שוטפת את הבית. והיא שרה לעצמה, תוך כדי שהיא זה. אם אני אגיע, אז היא תראה אותי, היא תתבייש, היא תצטרך להפסיק. בתום והאלמנה לא תעמדו, אסור לענות אלמנה. אז אני מחכה למטה. כשהיא תסיים את הספונג'ה שלה למעלה, ותסיים את הכל, אז אני אעלה, ואז אני... תראו כמה רגישות יש לגדולי ישראל בדברים שבן אדם לחברו. גם בדברים דקים, אבל ככה גודלים. גם את הדברים הקטנים האלו תשים לב, ואז כל בן אדם בבית, כל בן אדם בחוץ,
לא רק בדברים הגדולים, גם בדברים הקטנים, וזה בן אדם נמדד, השם יעזרנו, הדבר כבוד שמו, שנזכה, בעזרת השם. שעבור מעשינו לרצון לפניו יתברך, נזכה לעבוד אותו באמת, נזכה ונחיה ונירש טובה וברכה לחיי העולם הבא. כמו שאמרנו, השבוע, שבוע האחרון של השבועים, ליל שישי האחרון של השבועים, תשע"ה. אשרי הזוכה, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. וגם רק השם אומר.